בניגריה מאמינים שהם אחד משבטי ישראל האבודים. הם מנהלים אורח חיים דתי וגם חולמים על היום שבו תכיר בהם מדינת ישראל כיהודים לכל דבר ועניין. עכשיו מנהיג הקהילה, חי בן דניאל, עומד למשפט בחשד שסחט $10,000 מבני הקהילה שלו בתמורה לגיור פיקטיבי ולברית מילה שערך להם במה שקרוי תנאי שדה. דנה סונברג מביאה את התיעוד הבלעדי על בני איבו שחולמים להיות ישראלים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ויברך אלוהים את יום השבת. That means God blessed the Shabbat day. So if God has blessed this day and called it the Shabbat, a resting day, it means, let me ask you this question. What does it mean? כל ערב בבית הכנסת של קהילת עולי דמשק בתחנה המרכזית הישנה בתל אביב נראה כך. קבוצת העובדים הזרים הזאת מניגריה, בני שבט האיבו, מאמינים שהם יהודים, צאצאים של השבטים האבודים אפרים וגד. Even Ephraim fought. How Ephraim? How Manasseh? But Manasseh is here, but Ephraim, yalla, go home. בראש הקהילה עומד פאולוס המנוגו. בעבור מאמיניו הוא הצליח לעשות את הבלתי יאמן. הוא התגייר, עבר ברית מילה ואף קיבל תעודת זהות ישראלית. היום שמו חי בן דניאל. אני רק את התורה. את המלחיים שצריך, לא צריך כסף. אני עכשיו, נכון, יש תעודת זהות. עולה חדש, אבל בלי זכויות. לא צריך לזכויות. יש לי זכויות. תורה. אני קורא, לומד, ובשבילי זכויות. זו לא ללמוד תורה. אולי הם עוזרים גם לבנות בית. זה חלום של כל יהודי, לבנות בית. איזה בית? את השם. ארץ ישראל, איפה זה? ארץ ישראל! לחי דניאל חשוב להוכיח שבני שבט איבו הם יהודים בכל רמה חבריהם. כך נראה ביקורו האחרון של דניאל בניגריה, והאמת שעם התמונות האלה קצת קשה להתווכח. What would you like me to tell him? I would like to inform him for him to allow all the Igbos to come to Jew and learn. Therefore, my brothers and sisters, I say thanks to you all for trying. וכאן הסיפור מסתבך. בחודש מאי פשטה משטרת ההגירה על בני שבט האיבו בתחנה המרכזית של תל אביב. כשעצרו אותם השוטרים, העובדים הזרים קראו תפילת שמע ישראל והגישו לשוטרים מסמכים מבית הדין לעדה החרדית הספרדית, המעידים כי עברו גיור לחומרה על ידי הרב ניסים קדוש, ראש ישיבת אור התשובה. השוטרים הסבירו לעובדים הזרים שהמסמכים שלהם לא קבילים ושבישראל אי אפשר לגייר אדם השוהה בארץ שלא כחוק. בתוך חדרי החקירות התלוננו כמה מבני השבט. חי בן דניאל לקח מאיתנו $10,000 והבטיח לנו שיהפוך אותנו ליהודים עם תעודת זהות ישראלית בדיוק כמוהו. למה אמרתם שמע ישראל כשנאסרתם? שאלו החוקרים. חי בן דניאל אמר לנו שאם המשטרה עוצרת אותנו להשיג את התעודה ולהגיד שמע ישראל. אם לא תגידו שמע ישראל, הוא אמר, המשטרה תעצור אתכם. אמרו לכם, הבטיחו לכם לתת לכם ויזה. אלה, לכל 12, there must be a Judas in every 12. חייב תמיד אחד שכן, הוא רוצה להיות להרוס. תמיד יש דבר כזה, אין דבר שאתה עושה שאין אחד שעושה להרוס. אמרו לכם ייתנו לה ויזה להיות בארץ ישראל. אבל איך אתה בשביל לקבל ויזה להיות בארץ ישראל, עושה לזוק כל הקהילה כולו, כל המשפחה שלך כולו. השוטרים העמיקו בחקירה וגילו כי לא רק שהעובדים הזרים קיבלו תעודות מזויפות, אלא שכולם עברו ברית מילה בתנאי שדה, תנאי לקבלת מעמד בישראל. בני השבט שהיו בטוחים שהם הופכים ליהודים כשרים, תיעדו את הרגע שהיה אמור להיות המאושר בחייהם. אתה רוצה להיות יהודי, יש הרבה מצוות לקיים. אבל אתה יודע שאתה לא יודע כלום. וכך התנהל הגיור. בחודש מאי 2006 הגיעה קהילת איבו למקווה במוצא שליד ירושלים, שם קיבלו את פניהם הרב יהודה פרנק המוכר כמואל, והרב ניסים קדוש שחתום על מסמכי הגיור שקיבלו.
ויהיה להם מסמכים מינימליים של פחות של יהדות. מה אכפת עם המדינה? אבל אכפת של יהדות אמיתית. של פגישה. אוקיי? טקס הגיור החל בשאלון קצר שנועד ללמוד על רצינות כוונותיהם של בני השבט. אתה רוצה, מה אתה להיות יהודי? מה אתה כאן בשביל? להיות יהודי. להיכנס, ירון מלך השמיים. תגיד, אני מאמין. That you believe. שהשם אחד. That God is one. הוא ברא את הכל. אני מבקש מכם. I'm asking you the Dayanim. כן, הדיינים. שם יהדות. שם יהדות. כך, ללא נוכחות רופא או תנאים סניטריים כלשהם, חתך הרב פרנק באיבר מינם של בני גפן ווידא שהייתה התפקידם. For a 40-year-old man to go under the knife, it was painful, but we endured that pain because we know we are coming back. בני שבט היו בטוחים שעכשיו הם יודעים גם לפי חוקי המדינה ולא רק לפי אמונתם הפרטית, אבל הם התבדו. חי דניאל והרב ניסים קדוש נעצרו על ידי משטרת ההגירה בחשד שהוליכו שולל עובדים זרים רבים פשוט חיפשו דרך להישאר בארץ. That when all the Jews return home, they're going to come back in every shape. From Europe, all type of people. And you also have black Jews. חי דניאל לא מצליח להבין איך גם הוא היה בזר לחסידות עבר ברית מילה בגיור אצל עושים רבנים, הוא קיבל תעודת זהות. הסיבה שאנשיו נכשלו במקום שבו הוא מצליח ועד לטענתו מגזענות. אותו אבא ואמא, תגיד לי, למה אתם מביא אחד לזרוק אחד? זה בא בכיוון לבן ואנחנו זה כיוון שחור. עכשיו הסרט הזה שבו מתועד הדיון שנערך מבני שבט האיבו עומד במרכזו של דיון בבית משפט השלום בתל אביב. שם נערכת מבחינת גרסאות בין המשטרה לחי דניאל. צריך להסב את הזרקור מהנושא הפלילי, שהוא לשיטתי נושא שהוא פחות משמעותי בסיפור הזה, אלא בעיקר יהדותם לא מוכרת. זה נדע. עד שיחליטו במשטרת ההגירה אם להגיש נגד דניאל כתב אישום, For 12 days. The first day is Hamid. And after, 7 days. 7 days after, You go to the mikveh. איבו השוהה בארץ שלו כחוק, והקהילה הקטנה הולכת ומדלדלת. רואים את השש שנשאר בבית הכנסת הקטן, לא מתכוון להישבר. even though they are driving us, even though they are telling you to go, at the IS. Don't need the IS, that's what Rabbi Nachman say. Don't need the IS means don't lose hope. לא לאבד את התקווה. לא התייאש, הוא אומר להם, התמונות הלא פשוטות האלו יש להם פנים רבות. רק גם התבשרנו על קבוצה שרואה את עצמה כחלק או אחד משבטי ישראל האבודים. הם הגיעו מתחום ירדן לישראל והתמקמו שם לא מקבלים אותה כל כך בעין יפה, לפי שלא ברור מה יעלה בגורלם. הרשויות רואים בהם סוג של עובדים זרים שמנסים להתאזרח בדרך לא דרך. המשך יבואו גם לסיפור הזה. שם יכלול משרד